שלום. במידה וגם לכם יש מסך מסוג Samsung LCD Sync T240 וגם לכם המסך נכפה כעבור שנייה בכל אחד מהאינפוטים, בין אם זה DVI, HDMI או VGA, אז הגעתם לסרטון הנכון. היום אני אראה לכם שעיקר הבעיה הוא באמת באינברטר, ואם נחליף אותו הבעיה אמורה להיפטר. בהצלחה לכולם. נתחיל בהשכבת המסך ופירוק התושבת. כעת למשוך קלות את היחידה הזאת. ושימו לב שיש פה שני ברגים שאותם נפתח. שימו לב שיש כאן שתי חורים קטנים. יש את זה. ואת זה. מה שנעשה, נכניס את המברג קצת פנימה ו... ניתן לו פשוט קצת לחץ. אל תדאגו, זה לא שובר, זאת הדרך להוציא. נראה שכבר זה הופרד. עכשיו נשאר לסובב את המסך ונמשיך לפתוח אותו מהצדדים. לשים שתי מברגים ולסובב את שתיהם בו זמנית. קצת קשה לי גם להחזיק ולהסריט וגם להראות את זה, אבל בגדול זאת השיטה. אחרי שפתחנו את כל הקליפסים, בואו נסיר את המכסה לראשונה. שימו לב שהקליפסים תפסו פה עכשיו, כדי להסיר את המשטח מתכת, נפרק את התושבת הזאת, בעדינות. למה? רק שנייה עידו, ונוכל להרים אותה. למה? גם את הכבל הזה, חץ פה, נמשוך טיפה. כעת אנו רואים פה שני מעגלים שנפרק אותם ונמצא במעגל הגדול את האינברטר. כדי לפרק את המעגל הקטן יצטרכו להוציא את הברגים הקטנים האלו. מה? זה כמו שזה נראה. אני לא רוצה שתקנה את המשפחה שלי, לכן
שפירקנו אותם מליד ה-VGA וה-DVI, כעת נוכל לשלוף את המעגל. ונעבור למעגל השני. הכרטיסים, הקטן והגדול, וכמו שאתם רואים, הנה הרכיב, הרכיב הבעייתי, שאותו אנחנו נרצה להוציא. בואו נסתכל איך זה נראה מהצד השני. נפרק את הקונקטורים האלה בעדינות, זה ויוצא. הנה המעגל הגדול עם האינברטר. תראה לי, תראה לי. זה האזור שלו. שימו לב שלרכיב הזה יש לו פה רגל אחת, רגל אחת, אחת, אחת. אחת, שניים, שניים ואחת. זה מתאים לפה, כשיש פה אחת בשורה הזאת. אחת, שתיים, שתיים ואחת. הגיע הזמן הלחמה. זה המלחם. אנחנו נחמם כל אחד ואחד מהנקודות האלה בתורו. וברגע שהבדיל יהיה חם, ניקח את ה... שואף בדיל, נצמיד אותו ונשאר את הבדיל החם. ובסוף נוכל להוציא את הרכיב בקלות. אוקיי, עכשיו אחרי שהוצאנו את ההלחמות, אפשר פשוט לשלוף את הרכיב. זה הרכיב התקול, ולשים את החדש. אוקיי, סיימנו להלחים. כמו שאתם רואים, הנה הלחמות החדשות. עכשיו נשאר להרכיב את הכל ולקוות שזה יעבוד. אוקיי, החזרתי את השני מעגלים האלה. פה יש לנו שלושה ברגים, 1, 2, 3, ופה 2, 1, 2. ולא לשכוח את הברגים הקטנים האלה פה, ליד ה-DVI וה-VGA. אפשר עם פלייר אף ארוך, יהיה קל ביותר להפריג איתם. ואחרי שסיימנו את זה, נוכל לקפל בחזרה את המשטח הזה פנימה על המסך ולחבר אותו. יש לנו פה שתי חיבורים לבצע, גם את הבאס הזה, לחבר אותו, וגם את המחבר הזה. זה אמור להיראות. ונסגור את המכסה. להניח את המכסה וללחוץ עליו עד שתשמעו את כל הקליקים. עכשיו הגיע רגע האמת, בוא נדליק. איתי, תדליק בבקשה. בוא נראה איזה נדלק. בוא נראה אם זה... איזה מתח! מאיה, זה נדלק! יפה! זה עובד! זה יציב! מדהים! כל זה בזכות רכיב קטן.